המועמדים בקטגוריית מגזין לילדים ונוער הם גלילאו, החפרנים, להציל את חיות הבר, מתחת לאור. ותוכנית המגזין הזוכה היא להציל את חיות הבר. אני מאמינה בו, נראה לי שיש לו סיכויים טובים גם. נראה לי. אריאל הצבוע הזה הולך לקרוע את הטבע. ניסים, תראה לנו מה זה. וואו, כשדנה עדן ושולה שפיגל המפיקות המושלמות ניגשו אלינו עם תוכנית דוקו על חיות בר, לא הבנו בכלל מה זה העולם המרתק הזה, איך נתאהב בחרדונים, יעלים, עופות דורסים, ובעיקר בצוות המסור של המטפלים בבית החולים לחיות בר שבספארי. אם יש דבר שלמדנו מהחיות זה חיה ותן לחיות, והלוואי שניישם את זה גם בינינו, בני האדם. מעל הכל אנחנו שמחים לעשות באהבה טלוויזיה לילדים, טלוויזיה טובה כמו פעם, ואנחנו מקדישים את הפרס הזה לילדים שלנו, איתמר, גלי, עומר, נועם, ילי ואורה, הפרס הזה הוא לכם, ואנחנו עובדים עבורכם על עונה שנייה בקרוב בכאן חינוכית.